לפני 100 שנה עשה אומן מרסל דושאן מעשה רדיקלי בעציבו במוזיאון משתנה, אותה הגדיר כיצירת אומנות, לה העניק את השם מזרקה. בעקבות מעשהו של מרסל דושאן, התפתח זרם מרכזי באומנות הקרוי רדימייד, המייצג אומנות הנוצרת תוך שימוש בחפצים יומיומיים. השבוע נפתחה במוזיאון בת ים תערוכה קבוצתית, טובין, שמשתתפיה הם אומנים ישראלים צעירים העוסקים באומנות הרדימייד. הרקע לתערוכה הוא בין היתר זה שבעצם השנה 2013 אנחנו מציינים 100 שנה לרדימייד. 100 שנה עברו מאז שפעם ראשונה מרסל דושאן נציג חפץ מהמוכן, ובזה הוא טען, אני אומן, אני יכול להציג חפץ שקיים בעולם, ובזה שאני מציג אותו זה אומנות. פירקתי את הכיסא גלגלים הראשון שלי, פרסתי אותו מהאמצע כלפי הצדדים, ומכל חלק עשיתי תכשיטים. יש פה איזה קרוב ל-30 ומשהו תכשיטים. מין לעשות כמו קטרזיס כזה עם הכיסא, וגם להיפרד ממנו מהזיכרונות שלו, וגם לקחת אותו למשהו אחר. זה נותן לזה עוד משמעות, דרך אחרת להסתכל גם על העבודה וגם על החפץ. מרתק לראות כיצד אמירה רדיקלית הופכת בחלוף 100 לזרם מקובל ולגיטימי בשדה האומנות. האם נוכל להקיש מסיפורו של דושאן לשאר תחומי חיינו? היום השאלה שאומנים פה בתערוכה שואלים זה האם כשאני מציג חפץ מהעולם, האם כשאני מציג אותו בתערוכת אומנות אנחנו יכולים ללמוד חזרה על העולם? איזושהי מחשבה לרגישות חדשה ביחס לחפצים? התערוכה טובין פתוחה לקהל עד אמצע פברואר.